עיניים על הכוכבים הוא סרט הגמר המקסים של נעמי אורן, שקד צוברי ועומר בורג'ל, הנעשה במסגרת לימודי התקשורת בתיכון שיטים. צפייה נעימה. Ah!
אמור, מה הולך אחי? הכל בסדר? למה אתה שותק? כן, הכל טוב. זה לא יכול להמשיך ככה. מה לא יכול להמשיך ככה? השתנית, אתה כבר לא כמו שהיית פעם. תגידי לי, מה את רוצה ממני? אין לי כוחות כבר. אני מנסה בכל הכוח שלי לאחות את הקשר, זה לא יכול להיות חד כיווני. מה את חושבת, שלי זה כל כך קל? אני לא יכול להשתיל לבד בלילה, תאמין לי שהקשר הזה זה הדאגה האחרונה שלי עכשיו. נו, אני לא רוצה שזה יהיה ככה. אז מה עכשיו? טוב?
הרסת מזוודה, יצאת למסע.